ברוכים וברוכים לפרק על דרגון בול בזיוניבר 2, והנה עוד פעם נעשה פירסט פרסן בזיוניבר 2, תראו אנשים מסתכל איך השחקן שלי וסתם צוחקתי. הנה אני, פשוט כל מיני דברים שאני אוהב לעשות, שאני נמצא ליד מקומות אז אני יכול לקבל תמונה של פירסט פרסן, זה ממש מגניב. אוקיי, כמו שאמרנו אני לא עובר משחק עד שאני לא עושה הרבה דברים של אותו משחק, כי פשוט אין לי כוח סתם להחליף מלא דיסקים. אז כמו שראיתם בסוף הצלחתי להשיג את המתקפה הזאת, ועכשיו ישר עובדים עוברים למשימה הבאה. כאן זה בעצם עם פרלו קווסט שמדבר על סופר 13, כאן רואים את המתקפות שלו, אין לי כאן וה-SS דדלי בומר. בעצם כאן לבנתי שכל פרלו קווסט מדבר על דמות חדשה שיצא ב-DLC, אז כמובן דמות הראשונה שיצא זה בוהן, אין המתקפות שלו. והנה זה של דבורה, הנה המתקפה של דבורה, כאילו כאן זה הסופר גוט שלו והקנדי בם שלו שהופך לממתק והרוחות קמיקזה שלו, כאן זה היריקה שלו והאולטימט הקאונטר שלו, כאן זה האנדי קאנון והאולטימט של אנדרואיד של סופר 13, זה ממש חזק. וכאן זה הברייב סורג' פלאש, נראה לי זה האולטימט של טאפיון, אל תפסו אותי על המילה, ואביל פלאם זה היריקה של זמאס, וברייב סורד טאק זה גם אחד המתקפות של טאפיון. אוקיי, טוב, בוא נתחיל. זה אוקיי, אז נראה שזה הסופר. הנה זה ההירו, זה פלאט, זה ממש חזק של טאפיון. אוקיי, אז התחלתי. נשמע על עצמי פעמיים. טוב, תעשו לי ג'וין שלכם. אני קניתי אילו לגבי חנוק הלוד בוקסים באוברוואץ' ואילו ואת זה. אוקיי, הנה עכשיו תשעשו ג'וין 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 הופה. סייקינג אולטימט באטל אופוננט. אוקיי, רונגל ויונתן הרל. אוקיי. אחרי נפעל לשחקן הזה שלי. קצת שיניתי אותו, אספתי לו עכשיו את האולטימט שהשגתי. של דבורה, זה פשוט אולטימט כל כך מטורף, הוא מוריד כל כך הרבה דמג' וזה קאונטר כזה טוב. זה לא קאונטר שנשאר במקום, קאונטר שכאילו ברגע שאני עושה את הקאונטר אי אפשר להרביץ לי, אי אפשר, ברגע שמרביצים לי זה קורה ואני גם חוזר ממש, זה פשוט אחת האולטימטים הכי טובים שיש, ממש, אני ממש אוהב את המתקפות החדשות של ה-DLC. וואו, הנה כל הבגדים של הפרייד טרופרס. זה לא טופו, זה פרייד טרופרס. הדבר ראשון, אנחנו רוצים להיות יפים, נכון? כן, כן, מה שאמרת לי בסרטון הקודם שלי, אני לא משוויץ יותר מדי, חבר'ה. כל שחקן שעובר לסופר סיאן שלו, שהוא לא רק מקבל כוח מטורף, הוא גם מקבל יופי מטורף. תראו איך אני נראה עכשיו. עכשיו, קבלו את זה! סתכלו, סתכלו. תגידו שזה לא יפה. תגידו שאני לא נראה פשוט מדהים. אוקיי. לא, סופר סיאן שלו. תטרח. עכשיו אם מישהו יטרח להרביץ לי, אולי יהיה לי כאן קצת, אתה יודע, לפחות נראה לכם את הקאונטר שלו, אבל נראה שאף אחד לא רוצה להרביץ לי. הנה זה, זה האולטימט של זמאס, אני מת עליה. כמה לגים? כן, נלך לסופר 13. תרביץ לי. תרביץ לי כבר! שיט. טראח, גולדפיסט. דיוויינטי אנלישט. יש! קבל את זה! אה, וואי, הרביצו לו, אז הוא צריך להתחמק מהקאונטר. הוא צריך איתון HP אחד. צוחקים עליי.
יום בא ויום הולך, אף נשאר נאיבית שכמותך. יום יום סקונד זאן, סיקס וואן נאי. תראו טראח. נראה שזה אחת הסיבות שאני משאיר עצמי סופר סיין 3 ולא סתם פוטנציאל, פשוט אני אוהב לראות ככה סופר 13 סתם לברייק, אל תפריע לי. לא! מה הקשר הגיע? אנדרואיד 17 כן, אני יודע שאני לא רע. הייתי אומר אפילו שאני דווקא דייטה טוב. לא מאמין, הייתי אומר אפילו שאני די טוב. לא רק לא רע. כן, דבר שאני תמיד כשאתה עושה קומבו עם מצלחים, You got a quick. עושים לך משהו מגניב? שיש אותו רק לסופר סיינים? טח! מה? לא יודע, אני פתאום בלתקוף אותי כמו שאתה ממש עושה לי פה מסתגרת לי מאחור אבל גרבי נה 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 אולטימט פיניש. יאללה מוכנים? בוא נכנס לתוך המפה. אוקיי, נשלח לעצמי קפשולות. נכנסים אל המפל. אוקיי, וואי, חבר'ה, אני כל כך רוצה להשיג את האנדלי קאנון הזה, זה פשוט מתקפה, אני לא יודע אם להגיד הכי טובה, אני לא יודע אם להגיד, זה פשוט מתקפה מטורפת, האנדלי קאנון. הנה גוקו, סופר סייאג'י. אני הסתכלתי את הגול לא עשיג. סופר 17! בדיוק היום חשבתי עליך, אתה יודע? אני אלך על... אתה יודע, בוא... חבר'ה, קודם כל הורגים את סופר 17. למה להפריע? וואי, זה מה ש... זה הכי סרום המתקפה של זמאס. צירות ממש קרוב בשביל לפגוע בה. לא, צריך שזה יצא ממש קרוב. וואי, איך צריך לשבור לו סתם, אני פשוט לא מאמין. Take this! No! כי שני סטייל הלכתי לעבור תימנים עם זה אותי תצוונתי שלא אמרתי לי אני גרוע בקומבויים לא אני טוב דווקא אחי צלחת אה טוב צלחתי אולטימט סאס! כי אתה רחוק מדי. אני קודם נעיף אותו עם האבן לירו הזה. חזק ממוות. בוא נעשה שלנו ביחד את הכדורים. אני לא אשחק עם הכדור של זמאס, אני אשחק רק עם האבן לירו. מה עשית זמאס קיל, אחי? או שלא הגזמת קצת. זמאס חזק, אבל זה לא... לא כל הסקילים שלו טובים. אבל אחרי זה אמרו לי
ты себе просал, а пойду с дяня. На-на-на-на-на-на-на. כאילו שרק בלבל הירוק במסמיכה מדרגת שיגו, הצלחתי להרבין אסלח לי פתקפות. מה? עברתי את כל הסטורי מוד, עד הסטורי מוד של צ'יפו, בלי להחליף פתקפות. יפה. כי לא ידעתי. אבי ברחתי ככה, אמרנו, איך הוא כל כך קשה? ברחתי בדרות הקיבלתי את העננה, שהיה לי מסתובב של סוויטר. אני אצבע אף, למה אני בגלל זה הולך להחליף את מה? איך הוא מת? אני הרגתי אותו, מה אולטימט של גמאס? רציתי להרוג אותו בגודוויסט. קיבלתי את הפגיעים של זיבה. קיבלתי אס. ולא קיבלתי שום דבר. טוב חבר'ה, זה הסרטון להיום. עכשיו אני אעשה את זה עוד פעם. בזמן ש... אני מצליק את המתקפות כאן, אז אני אעשה את הסרטון כאן, ו... אני פשוט אעשה סרטון חדש במשימה הסודית הבאה. אז מקווה שאתם מהסרטון הזה, בבקשה תעשו לי לייק וסובסקרייב. נתראה בסרטונים הבאים שלי, אז יאללה ביי!